זה רגע מכונן במסע הזה של מדינת ישראל. אנחנו לא מדינה מושלמת. אני לא צריך לספר לכם. יש לנו מה לעשות. אבל היום הזה מבחינתי הוא יום חשוב לא רק לי ולעובדים של סודה סטרים, שיהנו מזה מאוד, אלא זה יום חשוב לתעשייה הישראלית ולכלכלה הישראלית. כי לא מדובר כאן באקזיט. אף אחד לא בא ורכש ולקח והולך לסגור ולהעתיק את זה למדינה זרה, לסין או למקום אחר. מדובר כאן באנטרנס, בהשקעה של חברת ענק בינלאומית, חברת המזון והמשקאות הכי גדולה באמריקה והשנייה בגודלה בעולם, שנוטעת כאן דגל ונותנת אמון בכלכלת מדינת ישראל ובחבר'ה חלוצים, יצירתיים, אמיצים, שלא מבטרים. ומאיפה? מרהט. מהנגב. ויש כאן קיום של החזון של ישעיהו, יסוסו מדבר וצייה ותגל ערבה ותפרח כחבצלת, כי נבקעו במדבר מים, מים מהנגב, מים שזורמים לכל רחבי העולם, ועכשיו בזכות השותפות הזאת עם חברת פפסיקו העולמית, הם יזרמו עוד יותר ונביא אור לגויים וניתן גאווה. We want to keep Soda Stream as it is. We believe in Soda Stream as a very solid company, a company that has very solid infrastructure, very solid talent, a very clear vision, a pride on what they are. So, yes, we want to even put more resources into Soda Stream, and we want to keep the infrastructure that we have in Israel. We've committed to 15 years. I think this is, you know, 15 years looks long. I think it's going to be forever. Because you know, the infrastructure is so powerful, the people, the know-how that is in that factory is amazing, and obviously we want to keep the headquarters here. You know, this company has demonstrated that it's a very successful business, and why would you derail from what is a very successful business? So yeah, that's our intention.